הטיסה שלנו קצת מתעכבת, אז הכל יהיה בסדר? אימאן, איך הכל יהיה בסדר? מה זה? Give me your passports. Come with us. But our flight is leaving. Wait, we're together. Your daughter was arrested. They found drugs in her backpack. It's not possible. If you arrest her, then you also need to arrest me. They aim to charge your daughter with drug trafficking. They're asking for 18 years. Really? חזרנו, האירוע הגדול שמלווה את כולנו בימים האלו. זה בלתי נתפס הדבר הזה. אני צריכה עזרה. אתה עוד עובד? בשב"כ אני... אולי. היה עוד מישהו שהסתובב איתה שם בהודו חוץ ממך? למה שמישהו יזייף דרכון ואני אמצא את זה אצל גלי? מה לה ולאנשים כאלה? You don't want to know. Why are you so sure? Because this is how people get their arms broken. אני יודעת משהו קריטי לביטחון מדינת ישראל. הייתם ביחד בצבא, לא? לא אמורה להיות פה, זה שטח פרטי. לא, אבל מה נעשה? כי אני יודעת שהיא עבדה בשביל... היא לא הקורבן של האנשים האלה, זה אני יכול להבטיח לך. חופרת בזה, זה רק נהיה יותר ויותר מטושטש ו... אמא זאת את? גלי? I'm your mother. I will find you.